הסוי דגולוי דפינה פינזך ציקסטשיר. רב אבום ברב נחמן, מטולצ'ין, ראות הסעיף הביור הליקוטים, אוף ליקוטים מוהר"ן, בדיאשמוטס שרייפטר, נסגו לפום ביטוחן, עשיות בכוח צוברינגן אוף המנשן דיאשפועס השפע, ועל דור די ביטוחן, ואת נשפה די שפע ממדרגי למדרגי פון אוילום המחשוב וצו אוילום הדיבור ופון אוילום הדיבור צו אוילום המייסה. זה דוחדם וסמן שאות היסוי רוסדון מדייני מחשובס, מדייני הרגושס, מתשטרק התימויח, מתשטרק עצמם בתוך נין הארץ, דוחדם ואת נסוירר, הקנגדם, מדי אוילום הסעליונים, די רודס השפע מאוילום לאוילום ביז אוילום מעשייה, צו סברינגי צו דמנשן, was baron bis wenn nur bemachshove aber deine machshove ist bis ein starker hat das auch gebracht von neulen ein bisschen kommt darauf zu der menschen da unten der lesch shvoi ve achlomo zeide von rab eliashiv rab shloi me eliashiv ot asif ol lesch shvoi ve achlomo ze khili kade khili gbeis drush a anav dalet sibo goise simonim dort gim dalet dei schreibt der barich es asach inyonim von kabole von sfira sa keser aber betoir ze git rakich harani inyonim ביטוחן. הוא נשרייב כמו ידי כשארפי לשוינס. ותן דה אמס ניז, אז אין דובו רואים את נגד הביטוחן. אפילו הרושה, איברס בוטר בקודש בורך, הוא חסד הסבבר. לא? אבל ביטוחן נשתולו עם כמייסים. ביטוחן נשתולו עם כמייסים, טועים מפונה מנש. ביטוחן נשתולו עם ביטוחן עליהם. פתח באהבה איזו דפוסיק. זה הנצדיק, תמיסת הרושה חולילה. שפטר עשה איתויים. אבל אי בנישת, תומס בלייד מהרושה, ודרי בשטר שפט הפוירי הזה עם פונדיר. אריז מהרי חף, או בגוי ואיז שלוי. יד שטרפן די צייט מדם פלאץ, ואז יצאו פוירי הזה עם פונדיר. או בין ביטוח רדיר אלפון. דה ביטוח העלי נסגוי רמזמן ג'ול אלפון. עברו מנח משחת פריר. דה ביטוח הנם תרופון די אוילום הסליונים, בי סברק תרופין די אוילום הסתחתוין, בי זה אוילום מעשייה. אין דובו רואים את נגד הביטוח. הפרקט, דלשם שווי ואחלומו. לחויר זאת מלחויר הסיבני שטלום יעד ביטוחן, אפילו גדוי שאליון ויש ריידם לוש. תראי נכונם. אפילו גדוי שאליון, גיבוי ריקויח. אני ניח של גיבור המולין דמה ביסל. אפילו אופיין כבובינו זוג דמדרש. לגבי, בנכון לפי דמסולם, דרי פשוט גם זוג עונש כמירה. ויין כבול תרו ויין צמסולם, ותגיוון די גאולה שתית החזה. אילו אמין ואולו, לא ירד לו אילו. זה מגוון הגאולה. זה מגוון הפגם, זה מגוון החיסור. ואיל, דוזוס ישתית היין כבות מרגעת פנם חטא, שם הוא יגרו עם החטא זוקטר. איקר מיילס ירי חטא איז, אז בכוח דהיר הזה למען שנשחוי תזיין, דוס מיטה ירי חטא. או ברוב מהפחד, שם הוא יגרו עם החטא. זוקטר לשם שווי ואחלום, מדוסים איש דה אמס מיילס הצדיקים. אה, אסטפרן, פבוא זאת מנסידו כל מיני גדוי שאליון, רישויני רישויניים, וזו מקסוי ולגיוון כל מיני צורס מתיסורים, פבוא זו מזיזך נשגיניץ, מי נעשה ביטוח? זה מזיך הגירטיבת גיבור, זה מגוון הזכת צדיקים, זה כן זה מדבל גם למי בשנו, זאת אומרת, זה גיבורן גירטיבת. הרנת ודראי תירוצים, אה לדראי שוור צוקי נפשתי משלימוס, או בפשט המפרק של ישי למנת ותירוצים עובדי ישי. דרך שזו תמיד אחר סוי סבא. סגמן הזכר צדיקים, זאת אומרת מקבל ומאהב. זאת אומרת, גיבות מקבל זה באהב ודי איסור מדרי פששיק זה. סגמן הזכר צדיקים, מן המוידי כמדרגה, וזאת אומרת, נשגיבות מטריח זה נדמי בפסקי נפשתי, ואז יש לי, לא רוצה להטריח אסקוינו. איך זה זאת תסדוע בעלתן הסודים דם? אז לפעומים, כאשר בכל זאת, יסדוע רוצף נדמי בשנו, צוברינג את דגזירה בדווקה, רייב שתנם דם מצווק די בחירה פון דם מנשן, ונבף תראי נה פחד אין זה הרארץ, אפילו פון הקודש ונה צדיק, ביזר כן נשת און קומן צומיל עשה ביטוחן, דם מצ כן קומן אופם די צור. אבל באמסיס, אין דו ורואי מדגד הביטוחן. דריבר, ידע מאמין, ידע ביטח, כל זמן דרייב שתקום נשתווק כן מפונם דם ביטוחן, דף זין ליבוי בוטוח אין דם מייבשטן, עשית נסגל עבר די טויבה, אז אי וירוויל, ודיטוי ואת נשתה נעבר. נשתה אין הפלט וזה הפתוח איפה נמי בשנו. אז הגדר גאולפן, מקסטה אום מה ביטוחן. אפילו אונקין הפתוח איפה נמי בשנו.
ליגה בקדם בתוך נופם, פבוס, אבל דרי בשטר עוד גיבט ננסח פסוקים, אין תוירה נביאים כסובים, פלוס החוף מיר. ודת פוסק עלי נס מבטיח. תומו פלוס החוף דמי בשני דרי בשני מפתח הוי. אשרי הגבע של שם השם מפתח הוי. ריבה ודלמי ספונמי, זכר ידוע סך אין יוני ודרי בשטפיר זיין ולדן, רוד זיין לחש בוינס. או בדרי בשביל פונדיר, הדוזו זך פלוזנופם שטנדיק. ובוס מרמיר על זך בהם מצוברינג את זך פלוזנופם, ודישו יפונות כמם בוודאי.